אם כולכם יהיה נחמד. אני דפנה, גננת כבוד 19 שנה. הגן שלי הוא הבית של הילדים. מה שהכי חשוב לי בגן זה לראות בבוקר את העיניים של הילדים, ולפי זה אני יודעת מה הם מרגישים ומה הם צריכים ממני. ומה בעצם ילדים צריכים? ילדים צריכים קודם כל סביבה מגרה, שתאפשר להם חופש בחירה. כל החדרים בגן פתוחים בפני הילדים, והם יכולים לבחור איפה הם רוצים לשחק ובמה הם רוצים לשחק. דבר שני, ילדים צריכים גם מרחבים שיאפשרו להם לרוץ, לקפוץ ולחקור. החצר של הגן רחבת ידיים, והיא מציעה לילדים אין ספור פינות משחק וגירויים, שמאפשרים להם להפעיל את הדמיון ואת הגוף שלהם. הבחירה היא המוטו שלי בגן. כמו החירות שניתנת לילדים לבחור את המשחק שהם רוצים לשחק בו, ככה הם גם בוחרים מה הם ירצו לאכול בארוחת הבוקר ובארוחת הצהריים. ערב טוב גברת. ערב טוב אדון. גם תחומי ההעשרה שאני מעניקה לילדים מגוונים ומאפשרים לכל ילד להפגין את הכישורים שלו בתחומים הרבים. חישוק אדום, חישוק קטן, חישוק גבוה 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 גבוה, חישוק נמוך נמוך נמוך. המקום שאני הכי אוהבת הוא פינת החי. מקום שבו הילדים יכולים ליהנות מקרבתם החמה של בעלי החיים, ללטף אותם ובעיקר ללמוד מהי אחריות. אני יודעת היטב את הערך הנפשי של הקרבה לבעלי החיים, כי זה גם הנושא שאותו אני מסיימת בקרוב ללמוד. עוד מקום מופלא חבוי בפינת הגן שלי, שזה הגן הקסום. הגן בו לומדים הילדים מקרוב על הטבע ונהנים מהקשר הישיר שבין עץ ההדר לפרי שבפיהם. ואיתכם ההורים, התקשורת היא מאוד מאוד חשובה לי, כי רק ככה למעשה הגן יהפוך לבית השני עבור הילדים שלכם. בחרתי בגן דפנה בגלל המענה שנותנים פה לצרכים הרגשיים של הילדים. התחושה היא שבאמת רואים את הילדים, שקשובים להם, שמכילים אותם, יש פה צוות נהדר. דפנה היא אישה באמת רבת כישורים, ובעיקר הדבר שמשך אותנו להגיע לכאן זה היכולות הבין אישיות שלה והיכולות שלה להסתכל על ילדים בגובה העיניים ולדבר בשפתם. ואני מרגישה שהילד שלי פה פורח. אתם מוזמנים לבוא להכיר אותי ואת הגן שלי.